איך אדם זוכה לזכות לביטחון? כמה דברים קטנים. קודם כל, זה מובא בחובת הלבבות. הוא הביא את זה על בן אדם, איך אני בוטח בבן אדם, ומפה אנחנו לומדים איך אפשר לפתוח בהשם. תראו איזה יופי. איך אני יכול לפתוח בחבר שלי, לחבר שלי ידאג לי? אם אני יודע שהחבר הזה, אני מכיר אותו, כן? את החבר הזה, אני יודע שהחבר הזה אוהב אותי, והוא מרחם עליי תמיד. נכון? אני אסמוך עליו שהוא יעזור לי? אם הוא אוהב אותי, אני מכיר אותו, הוא אוהב אותי, דואג לי כל הזמן. הוא ידאג לי? נכון? יפה. אם עכשיו אדם, הוא יודע שהבן אדם הזה, הוא בן אדם, אותו חבר הזה, לא רק שהוא אוהב אותי והוא רחמן, הוא גם אדם חזק ביותר. אז אני אבטח בו שהוא יעזור לי בגלל שהוא חזק? בטח, אני אבטח בחבר הזה. כן? אם אני יודע שהחבר הזה, הוא מכיר אותי, והוא יודע מה טוב בשבילי, אז אני אבטח בו שהוא ידאג לי שיהיה לי טוב? בחבר הזה? בטח. כל זה מביא חובת הלבבות. אם אני יודע שבעבר אותו החבר הזה עזר לי כל הזמן שהייתי בצרה, תמיד הוא היה איתי. אז אני אבטח ואני רגוע שעכשיו הוא גם יעזור לי, כי תמיד הוא עזר לי, נכון? יפה. אם אני יודע שכל החיים שלי תלויים באותו חבר הזה, ותמיד הוא תמיד שאין מי שיכול לעזור לי, רק הוא יכול לעזור לי, אני אבטח באותו חבר הזה שהוא יעזור לי? בטח שאני אבטח. ואם נוסיף על כך עוד דבר, שהחבר הזה הוא נדיב לב, הוא רק עושה טוב, אם הבן אדם הזה מגיע לו, ובן אדם הזה לא מגיע לו, הוא רק עוזר לו. תמיד הוא עוזר לבן אדם, גם אם לא מגיע לו, הוא עוזר לו. אני אבטח בחבר הזה? בטח. תגידו לי, איזה חבר יש לו את כל הדברים האלה? בחיים אין דבר כזה. היחיד שיש לו את כל הנתונים האלה זה רק הקדוש ברוך הוא. ברגע שאני יודע שהקדוש ברוך הוא רחמן, ברגע שאני יודע שהקדוש ברוך הוא רק עושה שיהיה לי טוב, גם אם לא מגיע לי, הוא נותן לי טוב. ברגע שאני יודע שהשם יתברך, הוא רק יכול לעזור לי. ותמיד הוא עזר לי בעבר, וגם עכשיו הוא יעזור לי. על ידי זה, שתמיד השם איתי, במילא אני אבטח בקדוש ברוך הוא תמיד. שנזכה בית השם, שיהיה לנו ביטחון, בקדוש ברוך הוא, ועל ידי זה יהיה לנו רק חסד ורק השפעה וכל טוב, אמן כן יהי רצון.